ברוכים הבאים לראשון לציון, טוסקנה של אזור המרכז. מדוע אנחנו נמצאים כאן בשעה כל כך מוקדמת בבוקר? מכיוון שדאצ'יה סנדרו סטפווי הגיע לישראל אחרי שהות ארוכה. אנחנו מתחילים כרגע בסביבה עירונית, מכיוון שרכבים כאלה יבלו לא מעט בעיר. אבל מעבר לכך, כמו תמיד, אנחנו עומדים גם לנסוע מאות קילומטרים בכבישי ישראל. אז איך דאצ'יה סנדרו? האם הוא שווה את הכסף? והאם יש עדיין את הקסם הזה של דאצ'יה? כמו תמיד, אני תומר הדר, אנחנו כלכליסט, אנחנו עומדים לצאת לדרך לפני שיתחילו הפקקים. קדימה. הגיע הזמן לצאת מהפקקים של מערב ראשון. יש גבול כמה טסלה מודל Y וחיקויה הסינים אפשר לראות בשעה. לגבי סנדרו סטפווי, לגבי כל דאצ'יה כשחושבים על זה, יש ברכבים האלה משהו שאנחנו מאוד אוהבים. כמו שאגב אנחנו אוהבים גם סוברואים וסקודות, כי אלה רכבים של what you see is what you get. אלה לא רכבים שמנסים להסתיר תכונות די מחורבנות באמצעות מסך גדול, איכות נסיעה קצת קופצנית באמצעות חישוקים ספורטיביים. שורה התחתונה, אלה רכבים שפשוט באו לעשות עבודה ועושים עבודה. הסנדרו סטפווי למשל הוא רכב נוח בעיר, מכיוון שזה רכב כביש שטח עם מתלים רכים, אנחנו אוהבים. המנוע של הסטפווי שלנו הוא מנוע בנפח של פחות או יותר ליטר, מפיק 90 כוחות סוס באמצעות מקדש טורבו ומשודח לתיבת הילוכים אוטומטית רציפה. יתרונות, זה מנוע יחסית חסכוני, הוא עושה פחות או יותר 1:14, 1:15, זו צריכת דלק יפה. חסרונות, קודם כל זה מנוע שבנסיעה עירונית במהירות נמוכה מורגשות רעידות שלו. ועוד נקודה, מכיוון שזה מנוע שמשודח לתיבת הילוכים אוטומטית רציפה, הוא אוהב לשאוג. כשלוחצים את הסטפווי חזק, אפשר לראות את הסלד מזנק והמנוע עושה וזה פחות נעים. הידעתם? דאצ'יה סנדרו קיבל ציון גרוע של 2 כוכבים בלבד במבחן הריסוק של ארגון הבטיחות יורו אנקאפ. מה זה אומר? ציון גרוע. בדאצ'יה כמובן גם מדגישים שאבזור הבטיחות שלו שודרג, ובאמת יש לו עכשיו מערכת אקטיבית לתיקון סטייה מנתיב, אבל אין לו בקרת שיוט אקטיבית, כלומר הוא לא שומר מרחק בצורה אוטומטית מהרכב שלפניו. הבקרות שמטריעות על עצמים בצידי הרכב עובדות בצורה ככה ככה. תכלס, אנחנו בכלכליסט לא מתביישים לומר, 2 כוכבים במבחן ריסוק, סו עם קסדה. תא הנושאים של הסנדרו סטפווי הוא מופת של חשיבה דאצ'יאית. מה זה אומר? הכל פשוט, הכל נהיר, הכל קל לתפעול. מה זאת אומרת? קודם כל, יש לנו פה כמה פינוקים חדשים שלא היינו רגילים לראות בדגמים של דאצ'יה. למשל, יש לנו כאן התנאה באמצעות כפתור, יש לנו כאן בקרת אקלים, יש לנו כאן אפילו שליטה לבקרות השונות מגלגל ההגה, אם כי השליטה למערכת השמע מעט מעצבנת. מעבר לזה, איכות החומרים בינונית ומטה. זה לא מפתיע אותנו, כי זה רכב שהוא מאוד פשוט. מה זה אומר? הפלסטיקים האלה מאוד פשוטים ומאוד מגורענים. גם הפלסטיקים כאן בתחתית, מהזן הפשוט. עם זאת, כנראה שזה יחזיק. מבחינת אבזור, דאצ'יה אף פעם לא הייתה נדיבה במיוחד, וזה ברור בגלל שזה רכב שמיועד להיות פשוט. מה זה אומר? יש לנו כאן שקע טעינה 12 וולט, ויש לנו כאן משהו מאוד מוזר. חיבור לצימוד של טלפון חכם שנמצא פה למעלה בלוח המכוונים. זה מצחיק בגלל שזה דורש כבל ארוך. אגב, לכל מי שרוצה מסך, יש כאן מסך, כלומר מסך קטן, פשוט ונהיר מאוד. תכלס, זה רכב שבהחלט
ממצה את כל התפיסה של דאצ'יה, שאומרת שמה שלא צריך, כנראה שלא צריך להיות באוטו. בכל הקשור בחלק האחורי של תא הנוסעים, כמו בלא מעט דגמים של דאצ'יה, זה מופת של פשטות. לגבי פתח המזגן האחורי, אין פתח מזגן אחורי. לגבי שקע USB-C אחורי, אין שקע USB-C. לגבי 12 וולט אחורי, אין שקע 12 וולט אחורי. מה כן יש? שימושיות בסגנון דאצ'יה. מה זה אומר? פלסטיק מאוד זול, אבל כזה שיחזיק שנים על גבי שנים. מרווח סביר לראש, מרווח סביר לרגליים. למי שרוצה לקחת שני ילדים, אפילו מגודלים, בנסיעות של חצי שעה, שעה נסיעות עירוניות בעיקר, אין שום בעיה. זה לא תא נוסעים שהחלק האחורי שלו יועד מלכתחילה לפנק. לא תמצאו כאן מסכים ולא בקרות אקלים. תכלס, זה רכב שמיועד לשימושיות. תא המטען של סנדרו סטפווי מקבל מאיתנו את הציון שימושי פלוס. מה זה אומר? אמנם אתם לא תמצאו כאן שפע של שקעי טעינה וגם בקושי תאורה הגיונית, אבל מה שכן, הנפח מאוד מכובד ומעבר לכך הוא יחסית עמוק, אפשר לקפל את הספסל האחורי. תכלס, דאצ'יה, לא צריך הרבה יותר מזה. מכירים את הסימן הזה שרואים בחלק האחורי של לא מעט דאצ'יות? זה הסימן של המגב האחורי שמנסה לפלס דרך באבק שעל החלון האחורי, מכיוון שיש הרבה דגמים של דאצ'יה שפשוט אוהבים שבילים. הסטפווי אינו יוצא דופן. אנחנו עכשיו סיימנו עשרות קילומטרים של שבילים באזור לחיש, והמטלים של הסטפווי פשוט אוהבים את זה. כיום יש לא מעט מכוניות סופר מיני שלא יכולות לרדת לשטח, בטח שלא בגרסאות המוגבעות שלהן, מה שהעם מכנה ג'יפונים. הסטפווי אוהב את זה. אני לא יודע אם יש מצלמות מהירות בשבילים, אבל אנחנו נסענו בהם ממש ממש מהר. דאצ'יה! דאסטר! הגיע הזמן לסיים יום עם דאצ'יה סנדרו סטפווי. אנחנו נמצאים כרגע בראש שלוחת משלטים בערי ירושלים. אגב, קשה מאוד להגיע לכאן עם מכונית פרטית. עם הסטפווי אפשר. אנחנו התחלנו בראשון לציון, עשינו סביבה עירונית, אחר כך עשינו מאות קילומטרים של כבישים ושבילים בחבל לחיש. להלן המסקנות. דאצ'יה סנדרו סטפווי הוא רכב כביש שטח עירוני זול מוצלח. בסך הכל הוא נוח, ומעבר לכך אין בו את מה שלא צריך. המסך אינו ענק. הביצועים לא מטורפים, אבל מה שכן, הוא עושה את העבודה. אבל רגע אחד, אנחנו אמרנו עירוני כביש שטח זול. סנדרו סטפווי עולה 120,000 שקלים, וזה מחיר שכבר ממצב אותו מעל קיה פיקנטו, זה מחיר שממצב אותו קרוב מאוד ל-MG3 הייבריד, וזו כבר בעיה. לסנדרו סטפווי יש עוד גרסאות, יש סנדרו שאינו אוטומטי, יש סנדרו שאינו סטפווי, ככל הנראה המכוניות האלה יותר זולות. מה שמגיע לכאן זו גרסת הכביש שטח. בדאצ'יה אומרים שזה רכב יותר מאובזר מבחינה בטיחותית, מבחינה אבזורית וכו'. תכלס, קשה לומר שאנחנו באמת מרגישים שיש פה איזושהי תוספת מטורפת של אבזור. במחיר הזה של 120,000 שקלים, קשה לנו לעכל את הסנדרו. אם וכאשר יגיעו לפה גרסאות יותר פשוטות, או לסירוגין גרסאות במחיר נמוך יותר, אז אנחנו בהחלט נוכל להמליץ על הסנדרו, ואפילו בפה מלא. כן, אל תשכחו, ציון הבטיחות לא כל כך טוב. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.